אני לא בטוחה ששחקתי הרבה יותר טוב מאתמול, זאת אומרת, היה משחק יותר צמוד גם במסט הראשון, במסט השני, למרות שהיה 6-3, וואו, 6-3 עדיין כאילו הגיעים ממש צמודים. אבל כן, אתמול, כאילו, היה משחק מדהים, משחקתי טוב, כמו המשחק, ואני חושבת שנלחמתי הרבה יותר מאתמול, בעיקר. הפתעת את עצמך? לא, זה באופי שלי הפייטריות והטניס בא מעבודה קשה. זאת אומרת, עבדתי קשה בחודשים האחרונים וכך זה יוצא. אין פה עוד סודות ואין קיצורי דרך. את מרגישה שזה חלק מתהליך שאת עוברת? כן, זה חלק מתהליך המון זמן, במשך כמעט שנה. וכן, בחודשים האחרונים גם הייתי חולה טובה, גם הייתי בדירוג וגם עכשיו ביומיים האחרונים. יכול להיות שנקודת המפתח היום הייתה הסרף, כי נשמעת רק פעם אחת, כמו שהגיע לרואה קצת איפה. כן, גם, אבל גם הסרף שלי השתתף בחודשים האחרונים, אז כמו כל הדברים האחרים, אבל כן, בהחלט זה היה חשוב. יוליה, הרבה מאוד אמוציות במשחק שלך, אם זה פרצופים ואם זה התרגזויות והתפרצות על השופט, זה משהו שאת רוצה, זה משהו שהוא חלק מהמשחק שלך או שזה משהו שאת מתכוונת להעמם אותו? זה חלק ממני, זאת אומרת זה חלק מהאישיות שלי. אני לא בן מופנם ולא שקט, גם מחוץ למגרש שאני מאוד אמוציונלית, זה טוב ולרע. זאת אומרת, אני מנסה לאזן את זה שזה לא לקח אותי לצד הרע שלי, אבל כן, ככה אני. יוליה, איך ממנפים את היכולת מהיום ואתמול לסבב, הלאה? להמשיך לעבוד קשה, לעשות את הדברים שלי, אני לא חושבת יותר מדי להתרכז במשחק, נקודה נקודה, כמו שאני עושה. כמה משפיע האספקט המנטלי, המשחק שלך? צריך להתמודד עם כל הקהל הזה. זה לא להתמודד איתו, לא נגדי, הוא בעדי והוא מדהים, ואני מתה על זה. במיוחד שזה בבית, והם מדהימים. הם פה, זה לא להתמודד, זה לעבוד איתו, כאילו. כמה משהו נבחרת שסוף סוף שתיים לגיטימי? אחד. אני חושב שזה מאוד משמעותי. יוליה עשתה קפיצה אדירה בשנה האחרונה. עכשיו אני חושב שהיא צברה את הניסיון, השנה אתם רואים שצריכים להתאחרת לגמרי. כל הכבוד לצוות שעובד איתם במהלך השנה. באמת עושה עבודה נהדרת. אתמול והיום היא עשתה שני משחקים טובים מאוד. זה ברור שפתאום שחר עולה ב-1-0 טאפ ולא דאר, אז זה משנה קצת עוד מעט. השאלה, של השאלה הזו, אם עד עכשיו במשחק שלך היה איזשהו סימן שאלה עכשיו, שהפכת את זה בשניהם מהמשחקים הראשונים, אז לכן אני חושב אפשרות לחשוב על מה שאת נגיע לשבת ולהמשיך בשבת. כן, וכמו שתומר אמר, באמת עברתי שינוי גדול, אז באמת אני חושבת שהשחר הרבה יותר קל להיות שזה 1-0 לנו ולא להם, וזה גם נותן יותר ביטחון. אז כן, כן, ברור, וגם בסך הכל צריכים להיות היום יכולים להיות בנות שהן בערך בדירוג שלי, אז זה גם חלק מזה. זה לא בגלל הלחץ, זה חלק מהטקטיקה, וכשיש לי טעות אני כן באה, ואני בסך הכל יותר אגרסיבית מהקו האחורי, אני לא שחקנית שבאה הרבה לרשת בסגנון שלי, אז זה לא שאני חושבת לא לבוא לרשת, כשזה תגדור קצר אז אני כן באה. את יכולה לספר קצת מה את מקבלת משחר בשבוע כזה? זה לא שאנחנו יושבות ושחר תני לי טיפים ואומרת לי דברים, זה כל הדברים מסביב, איך שהיא מתנהלת ואיך שהיא מתאמנת, וכל הדברים מסביב זה להיות לידה ולראות איך עושה את הדברים, זה מאוד עזר. באמת את מנצחת שחקנית בשנה 60-70, זה לא פעם ראשונה שאני מצליחה שחקניות בדירוג הזה, מצליחה שחקניות יותר, כן,
ובשנה האחרונה, אז אני חושבת ש-170 זה לא ה-C שלי, או 160, אני חושבת שיכולה הרבה יותר מזה, צריך להמשיך לעבוד קשה. מדברת הרבה מאוד על הצוות שלך. האם הצוות הזה חדש? מה הוא? אז התחלתי להתאמן לפני 10 חודשים במכבים עם אביחי צהלה, אסף אינגבר ולירן קלינג ומאמן כושר מעולה, קוסטה מוטסביץ', בטח מכירים. וכן, באמת, זה נהיה כמו משפחה בשבילי, זה מסגרת מדהימה שנותנת לי הרבה שקט והרבה שקט לעבוד בעיקר, אז... אני מאוד מקווה, אני חושב שגם אם הקהל יהיה חם ותומך כמו שהוא היה במשחק הזה, זה בטוח ישפיע עליה. היא שחקנית מצוינת, היא טופ 10 בהרבה מאוד זמן, אפילו שהיא קצת יצאה מהטופ 10, היא שחקנית שעושה תוצאות מדהימות, היא חזרה מפציעה שכולם חשבו שהיא תחזור רק עכשיו, היא עשתה רבע גמר באוסטרליה, ככה שאנחנו מכירים אותה. אני אישית מכיר אותה מאוד בתקופה האחרונה, וברור ששחר מצפה משחק מאוד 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 קשה. אני חושב שהיה אף פעם משחק במדינת ישראל עם שתי שחקניות טופ 11, ככה שזה מדהים, אני חושב שזה היה אף פעם. יהיה בטוח משחק קשה, אני מקווה שבאמת הניצחון של יולי ייתן לשחר איזה משהו. הדרך שלנו לנצח את ההתמודדות הזאת היא עדיין מאוד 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 ארוכה, לא נשכח את זה, יש לנו דרך מאוד מאוד ארוכה. אני מתרכזת בדברים שלי בסך הכל, אבל בסך הכל כן, הילדות שלהם מאוד מאוד עוזר והכי כיף בעולם. מתרכזת ככה ישר? כן, אני בבית שלי ואני גם לפעמים עוצמת עיניים ככה, אז אני רוצה להתרכז בדברים שלי יותר. תודה.